Aber der Effekt, dass er mir ist, ist so, was? Langsam entspannt, ich sehe, wir sind gerade hier. זה יהיה דבר שיהיה ממופה לזה. במחשב אתה יכול להחליט גם מה יהיה ממופה לעיקר. עכשיו שאתה בא במחשב מה זה, מה יהיה עם תוכנה שלו? כן, אתה לא נכנס לאתר שלהם, שם את הסיריאל שיש ב... זה נראה אותו דבר פשוט, הדיספליי? האמת שלא ראיתי את התוכנה, אז אני לא יודע, אבל... אבל זה קיים, משתמשים בזה. קאט עוד אפקטים שיש פה, פייזר, בלנג'ר, ארבן אותה. לעצור ולהתחיל לוק אתם פשוט עושים סטופ והפלי נכנס בזמן יושב על הטיים כאילו חכה נכנס מול בזמן כאילו מאחורה הוא ממשיך לרוץ מחכה לקיו שלו תהליו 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 רק שלו כאילו נכנס ביחור של דבר כדי לשבת עכשיו בשביל להפס ערוץ לחיצה ארוכה כתוב גם clear hold 2 seconds זמן. עכשיו בוא נעשה משהו אחר חבר אותו, נדליק אותו ואני אראה לכם איך זה נפתח, איך זה נדלק, מה כתוב שלום כיתה ממש ארסי ארסי לחיים אוקיי כתוב פה עכשיו initial memory, זאת אומרת שזה הפריסט הראשוני שאנחנו פותחים, כרגע אין פריסט בכלל, האפקטים, האפקטים,
הדיפולט שהוא שם, זה לא האפקטים שאני נגיד סגרתי את המכשיר איתו. אוקיי, בשביל לרשום, בדיוק, אז עושים רייט. אבל עכשיו אני אכנס חזרה לממורי. כאילו זה ריסן פרוג'קט כזה נשאר לו? בדיוק. וואלה. עכשיו יש פה מלא, יש פה כאילו, אתה יכול לשים מיליון פריסטים. הוא שומר את האוטומטי שצריך לשמור? שמה, הוא שומר את הלופים? לא, גם. אתה יכול לשמור לופים, אתה יכול לשמור את הפריסטים של האפקטים שיצרת. אה, וואלה. אתה יכול, וזה הטירוף, וזה מה שאני בא להראות לכם, אתה יכול לדגום אליו סאונדים מבחוץ. מה זה אומר? נלך עכשיו לדוגמה שלהם. הטיים משין הזה נגיד. אתה יכול להביא לפה, כמו תחשוב שכאילו במקום לבוא אבלטון נגיד למחשב וזה, אתה מביא את זה, מכין את ההופעה בבית, ואתה יכול כאילו להמשיך על זה לעשות גם דברים, גיטרה או לידים, סינתסייזר, הכל. וכאילו להמשיך עם זה, וגם האפקטים פה תקפים לכל דבר. זה כאילו אפקטים על המאסטר. כן. אפקטים על המאסטר זה היה היוטיוב. מה אפקטים על המאסטר? זה. מה? מה, תראו לי. זה האפקטים כאילו על הערוצים. וכרגע בגלל שכאילו אף אחד לא באדיט, שיחדתי שלא, אז כולם, מושפע על כולם. ואז נגיד שלא יודע. את הקראוט פליזר. אהבתי, אהבתי, כן. אדיר. וואי, וואי, כמו קונטרולר. זה עוצמות. זה קונטרולר של לופר. דימות, זה פה עובד על דימות, זה לא שירים מוכנים. הסתכל במחשב, גם בקול, זה כמו... כאילו לוטו ש... ולהחליט נגיד שהוא יחבל לו פה משהו שאתה לא יכול כי אתה עם הידיים אתה יפה לי כמה או משהו. כן. ולא יודע, אבל אני אגיד מה עכשיו. עשו גם משהו ביחד, אולי תן אחד אתה, אחד אתה. עכשיו, תראו, אם אתה מעביר באמצע לופים רצים, בזיכרון, אז הוא יחכה לזמן שלו. אוקיי, מודיע. להעביר פאט, כאילו בכלל פאטרן, כאילו. כן, זה המשיך לבד, אני לא נגעתי בכלום. כן. וואו, על פעם דאפסטפ. ואז. להעביר, נשמע, האופציה הזאת גם מדהימה. בואו בגלל. זה זה היה. איך עוד? אז הם צדם גם, אה? כן, שי. זה הרעיון, זה סטארט סטופ, אתה יכול גם, סטארט סטופ, אתה יכול גילום פה, וסטארט סטופ פול, כפתור, אנדו, רידו, וכן הלאה. זהו, זה היה מוצר לסך הכל. אחלה, תודה רבה, סוכו. תודה רבה. תהיה בריא, תהיה בריא. כוונו אותו למוזיקאים, כאילו, שרוצים להיות, כאילו, לעשות הופעות עם עצמם היום. אדרי, בוא אתה עושה. מלא אנשים... מלא אנשים מסתמכים היום על מחשבים, כאילו על אבלטון בעיקר, כתוכנה של לופר. אני כאילו שאני פוגעת אבלטון, ואני עובד על אבלטון, אבל בכל זאת קנים את המוצר הזה, כי אני עד לי כל כך שאני את זה, יש לי את זה.
שייקל זרה. כן. כי אבריז!